טוב, אליזט, מה שלומך? אני בסדר גמור, משהו יופי, איזה כיף שבאת אלינו. יופי, להיות פה עם אנשים כל כך מושלמת, את מושלמת, אתה גם מושלם. ואתה מושלם. תודה. התחלתי עם הבנות. תגידי, כמה זמן לוקח לעלות על הלוק הזה? ממש מעט מאות דקות. 5 דקות אולי? זה הכל. נוח עם הקומה? יש לי מלא, יש לי הרבה. כל פעם יש לי לוק אחר, וזה הלוק הכרמי מירנדה, כי אני מאוד מושפעת משתי נשים מאוד מאוד חזקות, כרמי מירנדה משנות ה-30, ופרידה קאלו. זהו, ראיתי את זה. משהו חזר בפרידה קאלו בזמן האחרון. אני מאוד אוהבת. מה הסיפור שם? מאוד אוהבת אותה, כי אני חושבת שהיא... היא כבר איננה, אנחנו... נכון, אבל אישה חזקה, שהאם לא פשוטים, אבל היא לא נכנעה לבד וייבס, והיא הייתה בגוד וייבס, כי הגוד וייבס זה מה שחשוב. מה את יכולה להתחבר מהסיפור שלה? נגיד לסיפור חייך הפרטי? של פרידה? אני חושבת של האומנות. האומנות והאמת שלה, של לצייר את עצמה כמו שהיא הרגישה את עצמה. כולם אולי בחוץ רואים משהו, אבל היא בפנים יודעת, מרגישה מה שבאמת היא. אז זה משהו על האמת הזה. אני מאוד מחוברת לאמת, אני לא מחוברת לשום דבר שהוא לא אמיתי, וככה אני. אליזט! אליזט, את בעלך הראשון הכרת כשהוא ישראלי שטייל בברזיל, נכון? באותה תקופה מה עשית בברזיל? באותה תקופה הייתי די נערה, למדתי, אבל אמא שלי צאצאית של יהודים יוצאי ספרד, אבא שלי צאצא של אפריקאים שגדלו בברזיל כעבדים, אבל לא הוא, הוא כבר היה חופשי, ברוך השמש, גם אני, ברוך השמש. אז עשית עלייה בעקבות בעלך הראשון? עשיתי, כן, הכרתי אותו, ואז אמרתי, למה לא? אבל אבא שלי, היא לא האבא שלו, יפה, יפה. למי כזאת מבסוטית? כל הזמן. תסבירי לי את היכולת. אני אומרת לך, אתה לא יודע מה זה לצאת איתי לשוק הכרמל, לשוק הבצל. את מתלבשת ככה? מה, הרבה פעמים התלבשתי ככה, בקליפ החדש של השיר אני הקרנבל, התלבשתי ירוק וצהוב, קרנבל של ברזיל, והלכתי לשוק. ואולי בשוק אתה עומד בשוק, יביאו לך פירות וירקות בחינם, לא? נכון, אתם רואים, אני יצאתי לרחוב ככה, ובכיף. אני כל הזמן ככה, ואני מבסוטית, ואני מביאה לאנשים שמחה, כי אני חושב שחסר לנו פה, חסר את השמחה הזאת, שלא אכפת לי מה אנשים חושבים עליי, אם זה היה, אם זה הייתי במקומי, מותק שלי, יש איזה בחורה, אני לא זוכרת פה, אולי ברג'יל משהו, אני לא יודעת, אבל היא אומרת, למי שלא טוב לה, יום טוב לו. זה מה שהייתי. אבל היא צודקת. איך אומרים את זה? איך היו אומרים את זה בברזיל? קצת מהממת, צריכה להראות. את חייבת להראות. שאלה יפה, איך אומרים את מה שאמרת, מה שאלעד אמר בברזיל? מי שלא טוב לו, יום טוב לו בברזיל. בפורטוגזית, בפורטוגזית. כן, הוא גוש? פרובלמה דלי. לשמוע את השיר החדש הזה, השיר החדש הוא נמצא בספוטיפיי, ביוטיוב, בכל האינטרנט, והוא חלק ראשון מאלבום שכולו קרנבל, חבר'ס, כולו קרנבל כמו שעדיין לא חוויתם. כי הישראלים, כשרוצים לנסוע לברזיל, הם הרבה הולכים לבאיה, נכון? אבל אין פה כל כך הרבה מוזיקה מבאיה, בישראל, בעברית. וזה מה שאני עושה. אין יותר כיף ממוזיקה, זה וייב, זה מוזיקה בקפיצה, אין יותר כיף. מה הייתה הכי מצחיקה שקיבלת, או הזויה או מרגשת? על הווידאו הזה? עליי, על הפרפורמנס. אני לא אכפת לי מה אומרים עליי, אני יודעת מי אני. כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. התכוונתי בקטע מרים. ומי שלא טוב לו, יום טוב לו. פרובלמטיק איתו, איך אמרת את זה, ברי? פרובלמטיק. בפורטוגזי. איתו. כן, הוא גרוש הפרובלמה דלי. פרובלמה דלי. יש לך בעיה? את אוהבת לגור בארץ. כמה שנים כבר? אני, הבית שלי זה ישראל, אני בן אדם מאוד ציוני. אני לא אוהבת את ישראל, אתם לא יודעים, חבר'ס, כמה שכל פעם אני עושה הסברה.
אני בחוץ לארץ כל הזמן אני מדברת על ישראל, הרבה חטפתי גם בגלל שאני גרה פה, וכמו כל ישראלי, וזה הבית. אין, אין עליכם, אין עליך, אין עליך, אין עליך, אין עליך. מה זה על המשפחה שלך? מה זה על המשפחה שלי בארץ? אני נשואה, יש לי בעל, יש לי שתי בנות, אחת גרה בצרפת, אבל הבת שנמצאת איתנו זו אלין, היא הייתה גם בתחרות של אתלטיקה, והיא קיבלה מקום ראשון, היא פצצה, היא בטומאלי, אבל קצת יותר מוקה. היא מאוד, והיא גם שרה, גם שרה, לפעמים אני לוקחת אותה להופעות, והיא שרה איתי. מה תשאירי לנו יותר מאוחר? אני רוצה לשיר לכם את השיר, אני הקרנבל, ואתה תגיד לי, ליאללה, יאללה, יא. אוקיי, תגיד אני השארתי את הבננות בבית, אבל בואו... בואו, די-ג'יי! יאללה, בלגן! הייתי שם, אבל אני מכאן יצאתי לרחוב, ואופ יש בלגן הלכתי לי לשוק, קניתי לי פרחים, וכל מי שעברתי פרץ בריקודי. אני אגר נבל, יאללה יאללה יאללה, יהיה לנו שמח, תהיה לנו תקווה. אני אגר נבל, יאללה יאללה יאללה, יהיה לנו שמח, תהיה לנו תקווה. שלום שלום, וגם סבא וחר, דוברי אוטרה, מה שלומך חבר? בונז'ו מסייה, כולנו כאן ביחד, רוקדים עד אור הבוקר, מגרשים את הפחד. ואיתכם, אני הקרנבל, יאללה יאללה יאללה, יהיה לנו שמח, תהיה לנו תקווה. אני הקרנבל, יאללה יאללה יאללה, יהיה לנו שמח, תהיה לנו תקווה. מלכה שושי, אומר העיתונאי, רוצה שמחה, יש לי הרבה במלאי, מאמינה ברוח ובלב, תבוא איתי עכשיו, נמיס את הכאב. יפה שלי, בואה! אני אגר נבל, יאללה יאללה יאללה, יהיה לנו שמח, תהיה לנו תקווה. אני אגר נבל, יאללה יאללה יאללה, יהיה לנו שמח, תהיה לנו תקווה. Oh.